באתי לדבר קצת על נושא, אני שככה מרגיש לא כך בנוח, ככה בשיחות מצרים גבוהות היו פה על מדע וביולוגיה וחינוך. באתי להציג את הצד הקצת יותר שטחי של העולם. אני פרסומאי. כן, כן, זה בסדר. לא אמרתי את זה תאמת אף פעם ככה במיקרופון, שאני שומע את עצמי ואני פרסומאי, זה בסדר. ובאתי לדבר איתכם קצת על איזשהו מחשבה, רעיון שהיה לי, שמלווה אותי ככה ביום שלי בעבודה, ומדבר על הקשר והמערכת יחסים שיש בין מותגים לבין אנשים, ובסוף שמותג הוא די כמו זכר ממוצע, ואנחנו נתחיל. יש פריגר. מה זה? נחילה טוב. איפה הוא? אוקיי, אז זה אני. כמה זוויות שלי. אז באמת מה שהתחלתי להגיד, אני פרסומאי, לפני 5 שנים פחות או יותר התחלתי לעבוד בפרסום, עבדתי בעולם האופליין, עשיתי שילוט בטלוויזיה ורדיו ומודעות בעיתונים, עד ששמעתי שיש איזה עולם חדש שנקרא אינטרנט, שבו מותגים יכולים לייצר מערכות יחסים עם אנשים. הדבר הזה היה לי נורא, נראה לי נורא קינקי ומדליק, ואמרתי שאני רוצה איך לבדוק אותו ולנסות, וככה באמת התחלתי. למה בעצם אני אומר שמותג הוא כמו זכר ממוצע? תחשבו על זה, מותגים בסופו של דבר, כל מותג שאתם ככה מכירים, מותג הוא דבר שהוא טיפה קצת מרוכז בעצמו, לא ממש יודע ומצליח לעשות כמה דברים במקביל, הוא לפעמים נותן איזה ככה קטנה עם ריח ובטוח שאף אחד לא אכפת ואף אחד לא יכול לשים לב, ולכן קצת מזכיר לי גם את עצמי, ואמרתי, אוקיי, אני זכר ממוצע, וכנראה גם מותג הוא יודע אותו הסיפור. זה אתם, פה תכננתי לצלם תמונה שלכם, אבל זה לא יצא. אז בגדול קהל היעד שזה אתם הוא כמו אישה בשלה מקסימה, צעירה ומתוקה, שאותם מותגים, הזכרים הממוצעים, מנסים רק לחפש אותה ולכבוש את ליבה, ובאמת תסתכלו על עצמכם, אתם כל כך יפים, ואתם כל כך באמת אותי, זה נורא מרגש, ואתם מקסימים ואתם מתוקים, ואין מותג אחד, זכר ממוצע אחד בחוץ, שאולי רוצה להגיע אליכם ולתפוס את תשומת לב שלכם, והוא עושה הרבה מאוד דברים כדי לעשות את זה, כדי להיכנס לכם, לכבוש לכם את הלב, ולהיכנס לכם מתחת לחצאית, שזה בעצם הארנק שלכם, ואת זה אסור לנו לשכוח. נצא איזשהו טיול קצר, ולמה אני אומר את מה שאני אומר, מהיום בעצם שהמותגים ככה התחילו ועד היום, וכל זה חשוב רק להגיד, התחיל באיזושהי שיחה שהייתה לי בבית עם כמה חברים לפני כמה זמן, שבאו ואמרו לי, תגיד, אברון, שזה השם המסחרי שלי, תגיד, למה בעצם כל היום יש כל הפייסבוק והאינטרנט ומותגים קופצים מפה ומשם, ופעם היו אותנו רק במודעות ובשילוט, ומה נהיה כל הדבר הזה, הם תוקפים אותנו לכל מקום, ולאן זה עוד ילך ולאן זה עוד יגיע, וזה הדבר שבעצם רציתי לבדוק. דבר ראשון, באמת אנחנו מתחילים בשנות ה-50-60, שהתחילו ככה את הפרסומות היותר מסורתיות, שבעצם נולדו מותגים כמו זכרים ממוצעים, יש אומרים שזה אני, זה לא בטוח, ובאמת באותה זמן, בעולם המקביל של המותגים, המותג הממוצע, מתחיל לדבר כמו ילד קטן, הוא שם לב רק שהוא מדבר ומתקשר רק ששמים לב אליו, קצת במודעות, קצת בשילוט, קצת ברדיו, הוא לא יותר מדי מתוחכם, הוא לא יכול יותר מדי להשקיע, יש לנו פה מודעה יפה של אוסם שאומרת, איזה מחלקים עתינים לי יותר באוף, או חדשות מרגישות מאוסם, ביסלי, החטיף הבריך, לא עושה תחכום, ואז אנחנו מתקדמים לשלב הבא. אגב, זה כבר כן אני, ואני מקווה שזה ישאיר עליכם רושם, כי אחרת זה יהיה קצת מביך כל הסיפור הזה. אבל באמת אחר כך המותג מתבגר ומתקדם כמו זכר הממוצע, ופה בעצם יש לנו, מתחיל לנו הטלוויזיה. בטלוויזיה, ברגים של פרסמות, תן איזה קליק רגע על החלון השמאלי, כן, בדיוק, ככה ברגע שיהיה, היום. בטלוויזיה מתחילים בעצם, יש לנו סאונד? תנסה. אוקיי. כמו שמדמיינים לעצמכם, יש פה איזשהו סרט שהוא לא יותר מדי מבריק ולא יותר מדי מעניין, אבל באמת, זה מה שבעצם היה למותגים, כמו הזכרים המוצעים בהתחלה, זה הדרך שלהם הייתה הדרך שלהם לעבוד. אנחנו נוכל להתקדם הלאה ונמשיך עם הסאונד בשקפים הבאים. אפשר לעבור הלאה. אוקיי. גיל ההתבגרות. גיל ההתבגרות בשבילי היה גיל מאוד מאוד מביך, זה גם אני אגב. כן, כן, לא, זה היה ממש תקופה מאוד, תקופה קשה. אבל כן, קובי, קודם בגיל ההתבגרות, כל מה שקורה לך, אתה מגלה בעצם שיש צד שני, אתה מגלה שאתה רוצה להתחיל להיות באינטראקציה עם אנשים, אתה לא ממש יודע מה, איך, כמה, לא בשביל להיות יותר
מחויבות יותר מדי גדולה, אבל כן זה מתחיל לעניין אותך כל הסיפור הזה. בעולמות האלה נכנס האינטרנט, האינטרנט ייצר את הבמה למותגים, להתחיל לייצר איזושהי אינטראקציה, קצת לבלוט, להתחיל לעשות שעשועים, לעשות בנרים, משחקים קטנים, משחקים ברשת, מיני סייטים, דברים שקופצים, שיורדים, שהולפים ובאים, אבל שוב עדיין שום דבר משמעותי, שום איזשהו קשר מחייב שהם ניסו בעצם לייצר עם הצרכנים בעצם, עם הקהל שלהם. בעולם הבא שלנו בעצם אנחנו מתחילים להתקדם, אנחנו בגילאי 24-28, שבחיי המותג זה, לא יודע איך להגדיר את זה משהו קצת יותר בעולמות של שנות קלט, שהמותג בעצם אומר, אוקיי, הגעתי לשלב שאני מוכן, אני כבר קצת מתבגר, אני רוצה להתחיל לקיים איזושהי מערכת יחסים, אני רוצה לגלות את עצמי קצת לקהל שלי. מה קורה בעולמות האלה? אנחנו עושים לוקח פליי ברקע. מותגים מתחילים להגדיר את עצמם על ידי תוכן, אומרים, אני רוצה למצוא לעצמי עולם תוכן, ולהגדיר את עצמי דרך התכנים שאני איך לייצר ולשדר לקהל שלי. פה יש דוגמה שאני מאוד אוהב של מותג קטן שנקרא BMW, דוגמה לפני הרבה מאוד, כבר לפני כמה וכמה שנים, בזור 5 שנים, מותג שהחליט, שרצה להגיד, אוקיי, יש לו אינטרנט, יש לי את הדרך להגיע לאנשים ובעצם להסביר להם מי אני ומה אני, מה העולם תוכן שמרכיב אותי ושמגדיר אותי, ומה שבעצם עשו זה יצרו איזושהי סדרה של סרטונים קצרים, שבכל פעם מי שנמצא שם זה קלייב אוהן בתפקיד הנהג, ה-BMW נמצא בתפקיד ה-BMW, ובעצם הרעיון ביצירה של סרטים מרגשים, עם סיפור מעניין, עם דרמה, עם אקשן, וככה המותג הזה אומר על עצמו, חבר'ה, שימו לב אליי, כמה אני מגניב, כמה אני מסעיר, תראו מי האנשים שאני מביא, תראו מה התכנים שאני מייצר, ובואו נפתח קצת, בואו תכירו אותי קצת יותר לעומק. זה הסרטון הספציפי, זה סרטון של המדון, מככבת בו, ובכלל סדרה מאוד מרתקת בכלל לראות אותה ולהסתכל עליה. אנחנו נמשיך הלאה. עוד דוגמה מעניינת לעולם הזה של מותג מגדיר אותו באמצעות עולם תוכן, ברגלין לפני בערך 2-3 שנים החליטו לצאת, וגם אמרו יש אינטרנט, בואו נגדיר את עצמנו דרך איזשהו עולם תוכן, ואמרו אוקיי, אנחנו רוצים לעשות איזשהו מבחן טעימה, להשוות בין מקדונלדס לבין ברגלין, מה נעשה? נעשה את זה בדרך כלל עושים? אמרו לא. בואו נעשה את זה, בואו נעשה את זה בצורה מעניינת, בואו נעשה את זה בצורה של סרט דוקומנטרי, אנתרופולוגי, ובואו נלך במקום לבוא עכשיו לאנשים פה ברחוב ובעיר שלנו ולשאול אותם איזה המבורגר יותר טעים לכם, בואו נלך לאנשים שאף פעם לא אמרו להם מה לחשוב. ובעצם יצרו איזשהו מהלך, יצרו בעצם איזשהו סרט שנקרא Web of Virgins. It's one of the most remote places in the world. We found people who've never tasted a burger and asked them to compare Whopper versus Big Mac. In the world's purest taste test, these individuals preferred the Whopper. The Whopper virgins have spoken. אובייקטיבי לגמרי במבחן הטעימה, אבל שוב מותג שלוקח איזשהו עולם תוכן ואומר אני לא סתם מותג, אני סתם בורגר, אני בורגר מסקרן, אני בורגר מעניין, אני בורגר שאתם רוצים להכיר אותו ולאכול את הבורגר שלי. בשלב האחרון אנחנו מגיעים בעצם לשלב שכמו שאני רואה אותו נכנס גם אליו היום, עולם של מדיה חברתית, עולם של פלטפורמה שאפשר לייצר את הדרכי תקשורת האלה, איזושהי אינטראקציה שיש לבן אדם, שיש בין המותגים לבני האדם. זה עכשיו שגם המותגים כבר אומרים, אוקיי, חלס, השתעשענו והסתובבנו והתקשקשנו, הגיע הזמן שלנו לחוות מערכת יחסים אמיתית עם הקהל שלנו ועם הצרכנים שלנו. בואו נשים פה רגע את הדוגמה הראשונה. הדוגמה הראשונה שאני אראה לכם על שימוש בעולם, אני אדבר ברקע, מותג שנקרא הול וויט, שהחליט לחזר אחרי הצרכנים שלו, אחרי קהל היעד, אחרי אותה אישה מקסימה, והחליט כמו גבר לאישה, להפתיע אותה למתנות. מה שהם עשו, הם יתרו ציוצים בטוויטר על אנשים שדיברו שנגמר להם ההול וויט, אותו סוג של מאכל סנקי כזה, יתרו אותם בטוויטר ולפי הגיעו לקשן, הגיעו להם הביתה, ופשוט אמרו לגברת. הסתובבו, פשוט הפתיעו אותה והביאו לה את המתנה הזאת, קריפי לאללה, אגב, אבל עובד. הדוגמה השנייה שהיא, טוב, אני אעשה את זאת דווקא, המותג הבא שאני מדבר עליו, והתכונה הבאה בעצם לתת את
דרך לתת לצרכנים, כמו במערכת יחסים אמיתית וכמו באהבה אמיתית, לתת לצד השני להרגיש שהוא מלך העולם. ככה לתת לו את הבמה, לתת לו את הבמה לפרוח. דבר פה על מותג שאני אישית מאוד מאוד אוהב, מותג שנקרא סקיטרס, כולה סוכריות קטנות וחמודות כאלה וכמה שוקולד, שעשו איזשהו מהלך מאוד מאוד מעניין, יש להם קבוצה ועמוד מאוד מאוד פעיל בפייסבוק של כמה מיליוני ומיליוני אנשים, ומה שהם החליטו לעשות זה את הדבר הבא. יכול קצת להגביר? We built them a high-tech, low-tech factory, part Hulistar call center, part automated broadcast station, part Facebook conveyor, the world's first real-time filmmaking machine. In your update, a minute later. Andrew Bloom is speaking on the Spanish. אם הבנתם בגדול מה שהם עשו, אתה פותק טיפה להחליש, בגדול הם עשו, הם אמרו לאנשים, בואו, יש לכם סטטוס, אנחנו חושבים שכל העולם ישמע אתכם, מיליוני אנשים ישמעו למה מגיע לכם, כי אתם מדהימים, כי אתם מושלמים, כי אתם יפים, כי אתם בדיוק מה שאתם, אתם תכתבו לנו מה, אנחנו נקריין את הדבר הזה בשבילכם. מה שיצא זה איזושהי סדרה של 21,000 קטעי וידאו של קריינים שעשיים, שבעצם הקריאו את הסטטוס של אותם אנשים עם האזכור של השם הפרטי שלהם, ובעצם נתנו להם במה וחשיפה של קרוב ל5 מיליון צופים ששמעו את הסטטוס שלהם, מהפשוט ביותר, דרך הצעות ניסויים שהיו שם, וכל דבר שנתן לאותם חברים להרגיש מאוד טוב עם עצמם ועם החיים שלהם. יש פה עוד הרבה דוגמאות, אבל אני אדלג לדבר האחרון שרציתי להגיד. כשאתם יוצאים לעולם הצרכני הזה, ויש כאן בחוץ עשרות מותגים שרוצים את הקשר שלכם ורוצים אתכם, ורוצים שתקנו את המוצר שלהם ורוצים שתהיו חברים שלהם, אל תקלו בזה. אל תביאו הביתה סתם איזה זכר ממוצע לאימא. תביאו מותג שירגש אתכם, שישקיע אתכם, שיאוהב אתכם, שיתייחס אליכם כמו שמגיע לכם, כי תכלס, תראו אתכם, אתם פשוט מדהימים ומגיע לכם. תודה רבה.